מה לדעתך הטעות הכי גדולה שרווקים בישראל עושים? קודם כל, אני חושב שאנחנו לא שואלים את השאלות הנכונות, אנחנו לא שואלים למה להתחתן. אנחנו לא שואלים מה הקשר בין חתונה, בין להיות במשפחה לבין משמעות החיים, הקיום שלנו פה בעולם. אנחנו לא מבינים את הקשר. אנחנו צריכים לדייק הגדרות בסיסיות בקיום שלנו פה, ורק אז אנחנו נבין שחתונה היא בעצם החדר כושר שמשרת את הרעיון. כי אחרת אנחנו, אם החיים הם מתוך רווח והפסד, שבהם אני בריכוז עצמי, שבהם ההנאה שלי, היא האינדיקציה שלי לזה שאני במקום, אני במקום, זאת אומרת, הנה אני נהנה מהחיים, הנאה כזאת של בורקס וגלידה ולטוס לתאילנד, ושקט, הנה יש לי את השקט שלי ואני עושה מה שבא לי, אז ודאי שחתונה זה רעיון גרוע לזה. קל גם מאוד להוכיח את זה. קל מאוד, אם אנחנו בכיוון של המנצח הוא מי שיודע הכי הרבה ליהנות, לעשות כיף, אז ברור שחתונה היא לא רעיון טוב, אבל אם אנחנו מסכימים לחשוד בהנאה שהיא לא האינדיקציה המובהקת לזה שאני במקום, ובכלל יש פה איזה דיבור אחר, יש פה דיבור על שמבקש ממני לבדוק מה יש לי לתת, שמבקש ממני לוותר, שמבקש ממני מחשבה על מישהו אחר, רגישות למישהו אחר. אם אני מתחיל להבין שיש בורא, ויש יחסים עם איזשהו בורא, עם איזשהו כוח עליון, אז כל החשיבה על חתונה היא כתוצאה מזה משתנה. וואו, לגמרי. ואני 10 שנים הייתי ממש בחיפוש אחרי חתונה. והחיפוש הוא היה חיצוני. הוא היה אני חיפשתי מי תתאים. אבל קלטתי עם הזמן שאני חושב שזו הבעיה של רוב האנשים, שאנחנו הופכים ללא חתינים. אנחנו בתרבות שכל כך מקדשת התפתחות אישית, עד שההתפתחות האישית הזאת, שהיא לא בכיוון הנכון, היא הופכת אותנו לאנשים מסכנים מאוד, כי אנחנו לא, הכל סביבנו, אנחנו כמו באיזה הופעה, כמו באיזה מפעל של להרגיש טוב. אז להרגיש טוב זה ברווח האישי שלי, זה אגואיסטי מאוד מאוד. כי כל הדיבור היום שלי הוא אני מרגיש טוב תוצאה של מה נתתי. וכל הדיבור לפני היה אני מרגיש טוב תוצאה של מה קיבלתי, מה השגתי. אז הקפיטליזם זיין אותנו, כי כאילו אומרים לך, תשמע, רק תרוויח, אתה תאכל, תשתה, תטוס, תתהנה, תחסוך, אני. קוראים לזה התפתחות אישית. בחוכמות המזרח, כל האינדיקציה שלהם להתפתחות אישית, היא אם אני מרגיש טוב ורגוע ושקט ונינוח, הייתי שם. בתרבות המזרח. כן, הייתי שם שנים רבות, אתה מבין? הייתי יושב 6 שעות מדיטציה, מרגיש שאני קודש הקודשים, ואחרי דקה שאני בשיחה עם אמא שלי בטלפון, בא לי לשבור את הטלפון מעצבים. ומה שאתה מדבר עליו מאוד נשמע טניה, אם יורשה לי. תשמע, אני אגיד את האמת, אני לא יודע לייצג את הטניה, כי אני עוד לא בעומקי הטניה. אני כן בעומקי החסידות. לא, זה בסדר. הדלת לטניה היא, אצלי עוד לא, אני לומד מתוך הטניה, אבל... גם אצלי, נראה לי אצל כולם, זה היופי. אבל אוקיי, בוא עכשיו אני אשמח רגע לעשות סדר, כי למי שאולי לא מכיר, אתה בעצם איתי תורג'מן, אתה שחקן כבר שנים, מהשחקנים הגדולים בישראל, והיום אתה למעשה מלמד רווקים, בין היתר, איך למצוא זוגיות ואיך לרפא את הנפש בהגדרתך. נכון?
כן, אבל אני לא מלמד איך למצוא זוגיות, אני מלמד איך למצוא את עצמנו כאנשים שזוגיות מתאימה להם. איך להפך להיות, כן. להיות בעצם בתנועה אחרת, הפוכה, מהתנועה הזאת שהופכת אותנו לאנשים לא זוגיים, לגמרי. לאנשים אינטרסנטיים, לאנשים שעומדים רווח על בסיס חוויה אישית. כל תשובה שלך אני רוצה ברשותך להגיע לתוך הדבר הזה, זה באמת אחד השיעורים הראשונים שאני למדתי ממך בדיוק, הדבר הזה של תהיה אתה הבחור שאפשר להתחתן איתו, למעשה, תעבוד על עצמך. אני ממש אשמח שניכנס לזה, אבל אמרת משהו ממש מרתק בהתחלה, שאנחנו לא יודעים להגדיר בכלל חתונה נכון, ולמה אנחנו רוצים אותה. ואני חושב שהרבה אנשים יכולים להזדהות, שבמהלך החיפוש, הרבה פעמים זה לא ברור בכלל למה אני רוצה את זה. אז אתה יכול להרחיב על זה ברשותך? סורי שאני מדבר במילים כאלה מפוצצות, לא, זה מדהים, זה הפורמט, אחי. משמעות החיים היא, כמו שלפחות אני מבין אותה מתוך המקורות ביהדות, היא תיקון הנפש הבהמית של האדם. יש בנו נפש בהמית, יש בנו נשמה אלוקית, זאת אומרת, יש בנו... צריך גם לקלוט את הרעיון הזה, למה רק חוכמת היהדות היא חוכמה רוחנית, פסיכולוגית, מנטלית, שמתאימה לנו. כי בעצם יש בנו עוד חלק. אנטומית, כאילו יש בנו עוד חלק, שביהודים שאומרים אנחנו העם הנבחר שקיבל את התורה, לא כי אנחנו פשוט בחרו בנו, יאללה, אתם הכי גברים, כאילו, קחו את זה. אתם נבחרתם בעצם לעשות את העבודה, לשאת את הלפיד, להיות אור לגויים. בגלל זה גם כל הסיפור סביבנו, כי אנשים יודעים שאנחנו מגלים את קדושת העולם. לטובת התפקיד הזה, בעצם כמו ששלחו אותנו להיות רתחים, אז הביאו לנו מכונה פטיש, לא יודע, את כלי עבודה, אז יש בנו עוד חלק, אלוקה ממעל, יש בנו חלק פשוט, כאילו גבוה, אבל לא פשוט, כאילו כמו שיש לי שני רגליים, ושתי ידיים, אז אני לא הולך, ואין לי זנב, אז ברפואה האנושית לא מלמדים את הרופאים לטפל בזנבות, כי אין את זה באנשים. אבל המבנה הנפש שלנו, יש בנו גוף, נפש, שזה יש גם בגויים, בכל העמים, ויש לנו גם נשמה, עוד חלק. שהרופא שאני פונה אליו, רופא הנפש שלי, צריך להכיר את המבנה הזה שלי. ולכן, אני הייתי חסיד גדול בחוכמות המזרח, הסתובבתי במזרח המון, וככה מאוד האמנתי בהם, גם מיתוגית זה התחבר לי כאילו... אבל באמת הרצון לקבל שלי, יש לי רצון לכולנו יש רצון לקבל, רצון פנימי, built in, חסר מנוחה, חסר מילוי סופי, חסר סיפוק, שאין בו הגעה, אין בו סוף, שאנחנו כל הזמן נשאר בו חסרים. וואו. וזה בעצם המצב הרווקי. עוד לפני הרווקות, זה המצב הקיומי. המצב הקיומי שכולנו מחפשים למלא אותו. כמו דמיין שיש בנו איזה רעב, שלא משנה כמה אתה אוכל, אתה כל הזמן נשאר רעב. אבל אם אתה לא אוכל את האוכל הנכון, אתה הופך לעוד יותר רעב ממה שהתחלת. זו המשוואה. המילוי הזה הוא תנועה שבעצם נגזרה עלינו. נגזר עלינו להיות בתוך חיפוש על המילוי. אתה יודע, יש במשחק, כשחקנים, השאלה הראשונה שאנחנו שואלים את הסצנה, מה הדמות רוצה? וכדי למצוא מה הדמות רוצה, אני כל הזמן מכוון גם את עצמי כשחקן וגם שחקנים שאני מלווה, אני מכוון אותם להיות מחוברים אז מה חסר לך? כאילו זה, אוקיי, הדמות רוצה לאכול, אבל אתה מחובר לרעב שלה? מה כואב לה? כן, תהיה מחובר לשורש שהניע אותה לזוז, לחפש משהו. ואז אני בעצם כל הזמן מחובר לתוך החוסר. זה החוסר שאותו אנחנו מנסים להשקיט, לא להרגיש אותו, לא להיות חסרים, להגיע לאיזושהי הגעה סופית, מוחלטת, לאיזה דיוק התנאים, דיוק שהכל לא, זהו, אתה יודע, לפוסטר הזה של תאילנד עם הקוקוס
ואני חושב שהגאולה הראשונה שלנו, שלי לפחות, זה שאני הפסקתי לחפש להגיע לשם. זה כבר לא מודל שאני שואף אליו. רק ברשותך לנעוץ, שהמילה דיוק, זה בעצם ממש הניסוחים שהרבה משתמשים בהם. זה לא מדויק לי, זה כן מדויק לי, זה ממש... ככה אנשים מסתכלים על מציאת פרטנר לגמרי. גם על זה מושתתות רוב תוכניות הריאליטי המצליחות בישראל היום. איזה עוול, הם עושות עוול גדול, גדול, גדול. כל כך, למוח של כולנו. בגלל זה, תראה, אני באמת חושב שלהזדווג בחתונה, זאת בחירה. לא, מי שהולך ל100 רעיונות עבודה, ואף אחת מהמשרות לא מתאימה לו, זאת אומרת שהוא לא כל כך רוצה לעבוד. ומי שהולך ל100 דייטים, ואף אחת לא מתאימה לו, אז הוא לא באמת רוצה להתחתן. ומבאס את העולם כמה זה פחות רומנטי ממה שחושבים, ממה שציפינו שזה יקרה. אנשים מחכים לאיזה קיו. מה אני צריך להרגיש? איך אני צריך לדעת שזאת האחת? איזה אומללים אנחנו, שאנחנו לא מבינים שהאהבה היא תוצאה של נתינה, ולא תוצאה טבעית של איזה מין התרחשות שאני צריך להרגיש. אז כן מרגישים תשוקה, סורי, אבל מינית. הרבה פעמים התשוקה המינית היא בעצם ביטוי שהצד השני הוא אוחז בתפקיד מאוד רגיש במערכת העצבית שלי. זאת אומרת שהצד השני באופן לא מודע אבל מדויק, יש לו את היכולת להמלל אותי או לגאול אותי מייסורי הנטישה שלי, אז אנחנו קוראים לזה אהבה. כשהוא חס עליי, והוא עונה לי לטלפון, ועונה לי להודעות מהר, והוא אומר לי שהוא אוהב אותי, אז בגלל שהוא חס עליי, הוא יכול ממש להמלל אותי בחרדת הנטישה שלי, בתחייה שלי, והוא לא עושה את זה. אז אני כמו מודל השווה שלי. זה הבלבול שיש ביחסי האהבה לשובים, לאסיר וסוער. ואז אנחנו קוראים לזה, אני אוהב אותו, אני אוהב אותך. ואז גם יש לזה איזה ביטוי לתשוקה, שתשוקה היא כמו שהמיניות היא רגע הכיבוש הסופי, המוחלט. גם עוד... אז במערכות יחסים שזה קשה, אז מרגישים שזה אהבה, מרגישים שזה תשוקה, הסקס נורא טוב. זה לא הסיפור, זה מבנה פסיכולוגי מורכב, בעייתי, שאנחנו באים איתו מילדות, אנחנו בעצם מבטאים אותו בתוך זוגיות, ואנחנו קוראים לזה אהבה, התאמה. למי זה מתאים? אשתי מתאימה לרווק שאני? אז היום גם נהיה שכאילו מגדירים נשים או גברים, אין עליה, היא אלופה, אין על אשתי, תותחית. למה אין על אשתך? כי היא מאפשרת לי להיפגש פעמיים לפוקר עם חברים ולשחק בסוני ולחזור ב5 בבוקר אחרי שעשיתי סמים במועדונים בתל אביב. אז מסכנה האישה שצריכה להתעקם ולהסכים לתוך שהיא המלואקת לתוך הרווק שאתה. איש ואישה זכו שכינה ביניהם. מה זה זכו? זיככו את החלק הבהמי שבהם. והזיכוך הזה הוא אינסופי, הוא יומיומי. זה בדיוק מה שאנחנו מרוויחים מלהיות בחתונה. אנחנו מרוויחים את ההסכמה להזדכך. אז למי מלהקים אישה? אני יכול ברשותך שני דברים. לא, זה מדהים. כמה שיותר כאלה, אחי, זה מדהים. שני דברים ברשותך שכזה אני רוצה לנות. זה דברים גם שעלו פה בפודקאסט כמה פעמים, ואתה נוגע באופן שבחדש לי מאוד, וזה מרתק. אני אשמח שתרחיב. אחד, לאסתר פרל, אתה מכיר אותה, אחת כזה מומחיות האהבה הכי גדולות בעולם, יש לה משפט, הפרטנר שלכם צריך להיות, תחפשו את מי שמרגיע את מערכת העצבים שלכם. זאת אומרת, לא מרגש יותר מדי, אלא מי שעושה הפוך שמרגיע. שזה מעניין מאוד. ולא שותף לפשע. בדיוק. לא, והפיקים האלה, אמרת, זה נורא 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 רומנטי לרגע, וזה גם עם נורא נורא... כי אחרת אנשים מלהקים את השותף למחלה שלהם. אוקיי, אני מכור, פעיל,
לניתוקים, רק מחפש, שאני אומר מכור, אני הרבה מדבר על הקשר בין התמכרות, בין ניקיון, לבין המסוגלות להתחתן, כי זה ממש סיפור חיי, זו המשוואה שלתוכה באו לידי ביטוי המסוגלות שלי להתחתן, כן. שאני מדבר הרבה על התמכרות, לא בהכרח, אתה יודע, התמכרות לסמים, אלכוהול, וזה ודאי שגם כן, אבל זה רק הרובד החיצוני של התמכרות, כאילו, סמים, אלכוהול, זה המעגל הכי חיצוני של זה. נדבר על זה אם תרצה. לגמרי, אני אשמח. פשוט אנחנו נוגעים בכל הדבר הזה מתוך ההגדרה שלך, נתת שאנחנו לא הגדרנו למה בכלל אנחנו רוצים חתונה, ואתה עכשיו נתת סיבה שאני רוצה לחקור אותה עוד, כי אתה אומר שיש תועלת ענקית. ודוגמה, אני לא יודע אם אתה חובב ספורט, אבל אלכס פרגוסון, אחד המאמנים הכי גדולים של מנצ'סטר יונייטד, הוא למעשה היה תמיד לא נותן לשחקנים להיות רווקים. הוא היה המאמן של רונלדו ושל בקאם ושל המון, והוא פשוט היה מעיף שחקנים, אם הם נשארים רווקים זמן מסוים. כי הוא אמר שזה כל כך חשוב שיהיה בבית משהו יציב לחזור אליו. זה חלק מהצלחתו של שחקן בעיניו. ושיהיו גבולות. ושהבהמיות הזאת שלנו, שהיא רק רוצה לקבל לעצמה, ורק עומדת את ההצלחה דרך הישגים שהם סותרים חתונה, שחתונה לא מאפשרת אותם, אז בעצם הם מקיילים, אתה יודע, יש אנרגיה מאוד חזקה באדם. ואנחנו יכולים לעבוד, אנחנו תמיד נעבוד מתוכה, אבל האם נזרוק אותה לפח, או שאנחנו נייצר ממנה אור החוצה? זה הזיכוך הזה. כן, זה ממש כמו שמדברים על זרע לבטלה. כן. אז כאילו קל להבין לכולם, בכל הדעות והתרבויות והדתות, למה זה דבר מאוד מאוד יקר, זרע של גבר. למה זה כוח אדיר במחשבה, זה כוח חיים ענק. והשאלה, לאן אנחנו זורקים אותו? איך יכול להיות שאני יכול לעשות ממנו, גם בגלל זה המחיר שאנחנו, הגברים משלמים על זרע לבטלה, הוא מחיר שאנחנו כולנו יכולים לדבר עליו ולהגיד, בונה, זה חרה. כן. אנחנו כולנו מרגישים את זה. בלי להיות דתיים, בלי קשר. כולנו יודעים שהם, וכל הדור הזה של היום יודע שכשהוא מעונן פורנו, הוא שובר לעצמו את הנשמה. כן. אנחנו יכולים ליפול שם עדיין, אבל אנחנו שעוברים לעצמנו את הנפש. ומול... הלוואי וכולם היו יודעים את זה, נראה לי שלא מספיק. כולם מרגישים את זה. כולם מרגישים את זה. מה, לא כולם מרגישים את זה? יש אנשים... יש אנשים שמעוננים ואחרי זה לא מרגישים ריקנות? מעניין. אני לא חושב. מעניין. כן, זה כמו לשאול אם יש מישהו שצורך קוקאין ולא מרגיש ריקנות. כן, יכול להיות שזה בא ביחד. מעניין בטירוף. אז למה למעשה, תחזיר אותנו לעניין גם הזיכוך שאמרת על הנפש הבהמית, שמערכת יחסים בסגנון חתונה, בעצם אמרת, זה כמו מגרש אימונים. אני מרגיש שהדבר הכי טוב שאני יכול לדאוג לעצמי, זה גבולות, זה מותר ואסור. וזה כל כך בא בקונפליקט עם המנטרות שהן כאילו הבשורה הרוחנית של ה-New Age, שבעצם מבקש להתנער מהכל, מבקש להתנער, אין גבולות, אין מותר אסור. חופשי להיות עצמי. תקשיב לעצמך, תקשיב לאמת שלך. לאיזה אמת אני מקשיב כשאני מקשיב לאמת שלי? הרי יש בי כמה צדדים. לאיזה אמת, ומה המשמעות שאני מקשיב לצד הבהמי שלי? אז אני כאילו מקדש את ההרגשה, מה האינדיקציה שלי לנכון או לא נכון? מה, ההרגשה שלי? בא לי, לא בא לי? אבל אוי ואבוי, כי יש בי גם צד שכל מה שבא לו זה ללכת לישון ולאכול קרמבויים מול הטלוויזיה. אז לאיזה צד אני? לך עם האמת שלך. אז אני חושב שזה הדבר... זה הנתון שעשה הכי הרבה נזק בחברה המודרנית, זה לך עם האמת שלך, תקשיב על הבטן שלך, תקשיב לקול הפנימי שלך. אני לא רוצה לעשות את זה. מסכים. אני מקשיב לאלוהים, אני מקשיב לחוברת הזאת, שחוברת ההפעלה שקיבלתי עם המכונה המורכבת הזאת. שהיא התורה. ובתוך שם, כמו שאני לא מתווכח עם המחברת של המכונית שקיבלתי, ואני מקשיב לאשתי. ואני מקשיב, ואני מקבל ואני מבין שחופש הוא תוצאה
של גבולות. ואני שואל שאלות על משמעות, ולא שאלות רק על רווח אישי. זה בעצם הצורה שבה אתה מתייחס לזה מלכתחילה, נראה לי נותנת גם המון תועלת לעצמך, בדרך כזו. תסביר. למעשה, עצם זה שאתה מסתכל בכזאת נתינה על המערכת יחסים שאתה רוצה למצוא, אתה נמצא כבר בתוכה עם הרבה שאתה מרוויח. ככה זה נשמע לי. אוקיי, אז אני אשמח, ברשותך, הדבר שאתה בעצם הכי נוגע בו, ואני חושב שהוא הכי מעניין עבור רוב האנשים שמאזינים, ההגדרה הזאת של בעצם לשמה התכנסנו, ואיך בעצם המערכת ההפעלה שלנו שאתה מדבר עליה, היא בעצם מנוגדת, אם אני מקשיב רק לאן. אמרת שהדבר הכי גרוע שקורה לנו זה חיפוש ללכת עם האמת שלך, כי כאילו זה כבר משהו שקיים, אז אני לגמרי מסכים, אני חושב שאנשים צריכים למצוא משהו שהוא מחוץ עליהם. אתה תסביר לי את הקשר הזה בין התורה לחתונה, ולדבר הזה שהוא בעצם חיצוני, שאני יכול להקדיש את עצמי אליו. תראה, לאורך באמת אולי כל החיים שלי, חינכו אותי, לזהות אם אני בכיוון או לא בכיוון, מתוך זה שאני מזהה מה אני מרוויח. אם כיף לי, אם לא כיף לי, מה יוצא לי מזה, וממש להיות באובססיה על משהו שקוראים לו הרגשה, שבסוף זה הדבר הכי לא יציב. אני בכלל לא עובד על רגשות. אני עובד על פעולות. אני עובד על תפיסות עולם. ואז בתוך זה, הרעיון להתחתן, המציאות הזוגית היא גם כזאת שמהר מאוד מוכיחה לי שהיא הולכת נגד זה. כי יש עוד ישות שלמה מולי, שיש לה רצונות, צרכים, שהם לרוב סותרים את הרצונות והצרכים שלי. ובעצם מתחיל, כל זוגיות היא כמו איזה מסע ומתן אחד ארוך ואינסופי, שכל אחד מנסה להרוויח כמה שיותר, למשוך את זה לצד שלו. ועכשיו אני מבין שאם אני בעצם מראש מפסיד את עצמי כביכול, ואני בונה ביחד עם הצד השני מפעל, חיים, שהם, אתה יודע, כמו במשחק, השלב הכי מעניין שמלהקים סדרה בין שחקנים, זה לא אחרי, זה קודם כל מלהקים רק את כל אחד והתפקיד, ואז מגיעים לשלב המאצ'ינג, שהוא השלב שגוזר מי ישחק בסרט. ואז בעצם לשלב הזה מגיעים, נגיד מלהקים את דני ודנה, אז מגיעים כמה דני וכמה דנות, שבעצם כולם כבר התקבלו, כל הדנים האלה הם מספיק מוכשרים לתפקיד, הם בטייפקאסט של הדמות, הם מתאימים לגמרי, וגם הדנות, ועכשיו רוצים לראות איזה דני מול איזה דנה מייצרים את הכימיה הכי נכונה. אשכרה לא ידעתי שיש שלב כזה, מעניין בטירוף. ובעצם יכול להיות דני שעובד, שהדני הספציפי הזה, עם הדנה הספציפית הזאת, הם ליהוק מושלם. אז דייטים הם שלב המאצ'ינג, אבל מה בעצם מחפשים, אני הרבה פעמים מול שחקנית או שחקן בשלב המאצ'ינג, אני מוותר על מלא בחירות, שהן בחירות שהן מוציאות את התפקיד שלי הכי טוב, אותי כשחקן, בחירות משחקיות שהן מאוד מאוד נכונות לי, ומפארות אותי, כדי לייצר חיבור. וזוגיות בחתונה, אני גם אגב מתעקש על זה שאני לא מדבר על זוגיות, אני מדבר על חתונה. כן, וגם חתונה יהודית. כן, חתונה יהודית. על פי ההלכה, מה שנקרא. כן, חתונה יהודית על פי ההלכה. אני אשמח שתרחיב את אני מאוד חרדי בעניין הזה, כאילו אני מאוד לא מתחנף לדיבור הזה שיש היום של, בסדר, מה אתה מתעקש? בשביל הנייר, לא בשביל הנייר, ממש לא בשביל הנייר. כי רק בחתונה, תראה, אני אחבר את זה רגע על הרבה פעמים שאני מדבר על שימוש. כן, אתה יודע מה עוד אני חושב שיעזור? הסיפור האישי שלך עם הפסיכולוג. איך הגעתם לסיטואציה? כי זה נראה לי מלמד המון, אבל נגיע לזה כשנגיע לזה.
אתה יודע, אני מדבר הרבה על שימוש. אחת החוכמות שאני ממש הולך לאורה, והיא מבססת חלק נכבד במערכת ההפעלה הרוחנית שלי, זה תוכנית 12 הצעדים. תוכנית שבעצם מלווה מכורים לחיים נקיים מהתמכרות פעילה. מכורים אנונימיים. מכורים אנונימיים, כן, ממש. אני חי את התוכנית, אני חסיד גדול של תוכנית 12 הצעדים, ואני בעצמי בעשור האחרון חי ללא משנה תודעה. אני נקי מאלכוהול, מסמים, מכל משנה תודעה. אבל בתכלס, אני רוצה שנייה לדבר על ההקשר. שמדברים על שימוש, בעצם מדברים על ניתוק. אוקיי? אני עושה שימוש במשהו, על מנת להתנתק מעצמי. אז שימוש באלכוהול וסמים זה מאץ', כאילו זה האפקט הכי מובהק, הכי ברור, הכי חד משמעי, ולכן הוא גם הכי פופולרי, שבעצם יש איזו חוויה פנימית, שאני לא רוצה להרגיש, איזה דימוי עצמי שמבאס אותי, איזה דיכאון, בדידות, פחד, איזו רגישות שאני לא רוצה להיות מחובר אליה, אז הפנייה לאלכוהול וסמים היא מובנת מאליו, אבל ברגע שאני עושה בזה שימוש, אז זה מסביר למה אני חוזר על זה שוב ושוב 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 ושוב. ההבדל בין מישהו שיש לו בעיית שימוש לבין מישהו שהוא צורך את הדבר עצמו, שאגב אני לא נגד, אשתי יכולה לשתות יין, ואחלה, למה שתית? בא לי להשתכר, מעולה, אז תשתכרי. אבל כשאני הייתי שותה, אז גם למחרת בא לי להשתכר, וגם כל יום בא לי להשתכר. ואז אפשר להבין את המשוואה של כאב, אי נעימות, שמבקשת עזרה, ומוצאת את הניתוק דרך הדבר שאני מוצא, ואז הופכת להרגל שהופך להתמכרות. עם אלכוהול, סמים, הימורים, קל מאוד באיזשהו שלב להבין שכדאי לטפל בזה, כי המחיר הוא מחיר שמהר מאוד אנחנו מבינים את הנזק שלו. אבל דווקא אני מדבר הרבה גם על הדברים שהם מה שנקרא בקבלה קליפת נוגה, שזה לא חד משמעית מותר או אסור, כמו סמים, אלכוהול, רע או טוב, זה לא צורך קיומי מולד. מדבר על אוכל, על ספורט, על תורה, חזרה בתשובה. עבודה. על עבודה, על בריאות, על התפתחות אישית. כן, לגמרי. כל המקומות האלה שהם לא בסדר או לא בסדר, טוב או רע. זה בסדר, ספורט, טוב לעשות? כן. לא יודע, לא בטוח. מין עם אשתי יכול להיות שימוש ויכול להיות לגיטימי. כן. אוכל, טוב או לא? כן, טוב. לא בטוח. כן, השאלה היא איך משתמשים. השאלה למה משתמשים. מאיזה מקום אני פונה לדבר. אם אני פונה לאוכל כי צהריים וצריך לאכול ארוחת צהריים ואני רעב ואני אוכל אורז, חזה, עוף, סלט, זה מהמם, אבל אם אכלתי כבר 2 צלחות ואני עדיין פותח את המקרר, זאת אומרת שאני עושה בזה שימוש. שימוש שווה ניתוק. אפשר שאלה? כן. למעשה, החיפוש אחר זוגיות, או אפילו נגענו גם בפורנו, דברים בסגנון הזה, נראה לי החיפוש אחר זוגיות, למה הוא שימוש? זה נראה לי בשלב אפילו עוד יותר עמוק, כאילו די ברור שזה אפילו רע, לא? או שתתקן אותי אם אני טועה. אבל פה הקקה מצופה בלקה, כי החיפוש אחר זוגיות הוא על פניו, רומנטי. עזוב את הרומנטי, הוא מבורך. כן. נכון? החברה דוחפת אותך. אנשים שבאפליקציות היכרויות ויוצאים לדייטים ומנהלים כל מיני קשרים, זה כביכול הדבר הכי גבוה שיכול להיות, הכי קדוש, הכי טוב, הכי שמספר על איזו התבגרות. אז איך יכול להיות שנתקעים שם כמו עבדך הנאמן 10 שנים? וואו. ואז מגלים בקלות את ההתמכרות שמסתתרת מאחורי המסע הזה של חיפוש זוגיות, והמסוגלות להתחתן אצלי הייתה תוצאה של שנה של הימנעות לגמרי מדייטים. שזה כאילו אסטרטגית, טקטית, הפעולה ההפוכה שאני יכול לעשות כדי, בגלל זה גם אצלי בנהפוך ובסדנה שאני מנחה, שהיא באמת נולדה מתוך החוויה האישית שלי, מתוך המצוקה, המורכבות האישית שלי, למצוא, זה לא למצוא זוגיות, זה למצוא את המסוגלות להתחתן, שהיא תוצאה של הימנעות מכל אותם דברים שאתה מתמכר אליהם ברווקות, שקשה מאוד אחר כך להתחתן בגללם.
גם בתוך הדייטים יש הריגוש הזה של להכיר מישהי חדשה, להכיר מישהו חדש, הריגוש שיש בכיבוש. כן. פה דווקא רק אני אומר שאולי יעזור להפריד בנים בנות. יש מצב שזה טיפה שונה פה החוויה. כן, זה שונה. זה שונה, אבל תראה, יש את הרווח הסמוי שיש ברווקות. הרווח, אתה יודע, אצלי, הנושא הראשון שאני מדבר עליו בסדנה, וגם עם אנשים שאני מאמן אותם באחד על אחד אצלי בקליניקה, זה שאני אומר להם, בואו תהיו הקופי-רייטרים של הרווקות שלכם. בואו עכשיו תכתוב את הקופי, תשכנע אותי, תמכור את המוצר הזה של רווקות. זה נורא קשה להם לעשות, כי זה ממש כאילו פתאום הסתכלות אחרת על הרווקות. כי הם כבר באים אליי, או באים לנהפוך, או באים למפגשים האישיים איתי, בנקודה שהם כבר אין להם שום דבר טוב להגיד על הרווקות. זה חרא של דבר. די, נמאס לי, קח את זה, תעיף את זה, תן לי, למה אני לא מצליח להתחתן. קודם כל, איך אפשר לרצות משהו שאני עוד לא יודע מהו? אני רוצה פיצה או גלידה, כי אני יודע מה זה פיצה וגלידה. התינוק שלי בן 8 חודשים, הוא לא רוצה פיצה. הוא לא רוצה לטוס לתאילנד. הוא לא רוצה ג'יפ. הוא לא יודע מה זה. עוד מתי הוא ידע מה זה? מתי זה ייכנס לאחת מאופציות הצרכים שלו שיכולות לעזור לו בחיים? שהוא יכיר את זה. אז איך אנחנו רוצים להתחתן אם עוד לא ידענו מה זה? אנחנו עוד לא מכירים את זה. אז מה, יש לך דרך פשוטה להבין בדיוק מה זה? לכל אחד שנמצא בסיטואציה הזאת? קודם כל, להתבונן ברשימת הדברים שאני מרוויח מהרווקות. ואני מתעקש על מרוויח, כי אתה מרוויח. אתה לא באמת רוצה. אנחנו יצור רווחי, אני רוצה, אבל זה רצון שמבולבל עם צרכים נוספים שיש לי, שמסנדלים את הרצון הזה. אני יותר מדויק יהיה להגיד, לא שאני רוצה להתחתן, אני רוצה לחיות חופשי מההתמכרויות שלי, שבהימנעות מההתמכרויות שלי, שמסנדלות אותי מלהתחתן. זה הסיפור האמיתי. אפילו, אני שמעתי משפט, אני רוצה לרצות להתחתן. אתה יודע, יש לנשים, נשים באיזשהו שלב די נצמדות לקיר, בגלל הביולוגיה, הנתון הביולוגי הזה של שעון ביולוגי לאישה, אז אוקיי, פאק, אבל כאילו, יש אותו, וזה נתון מאוד יבש בתוך המשוואה. כן, וגם פה החברה בלבלה אותנו מאוד. שהוא דוחף כזה בגב לרצות להתחתן, זה כמו, אבל יש גם שעון ביולוגי רוחני, גברי, שבעצם מבקש מאיתנו, זו הקריאה הפנימית, קלוט אותי עכשיו, שמבקשת מאיתנו לבטא את הזכריות שלנו, לעשות את המעבר הדרמטי הזה ממקבל, מקבל, אני, מה יוצא לי מזה, מה אני מרוויח, מה אני רוצה, תנו לי, למשפיע, לנותן. אנחנו לא נרגיש טוב עם עצמנו כגברים, בלי שנייצר פלטפורמה שיש לנו מה לתת בה, שמבקשת מאיתנו לתת, שצריכים אותנו. והיום האישה הטובה, היא הפכה להיות האישה שלא צריכה ממך כלום. אני מסתדרת לבד. אין מוות לגבר שהאישה שלו לא צריכה ממנו שום דבר. תצטרכי ממני, עצם זה שאת צריכה ממני, את מגדירה את המהות שלי בעולם. בלי שאת צריכה ממני, שאת כאילו נותנת לי את הנוחות שלי, אני לא מפריעה לך, את הורגת אותי אם את לא מפריעה לי, תפריעי לי. תצטרכי ממני, תוציא אותי מהריכוז העצמי שלי, תוציא אותי מהאובססיה לנוחות הזאת שלי. וואו, אחי. תעזרי לי לצאת מזה, כי אני בעצם זכר בעולם, אני מקבל מהבורא על מנת להשפיע. ואם אני לא מונח בפוזיציה הזאת, אני לא אחווה הרמוניה בחיים שלי, כי אני רק מקבל על מנת לקבל. תקשיב, הרבה אנשים שמאזינים לנו, לא שמה. ואני חושב שזה משהו שממש, אם אתה יכול לעזור לחדד, אני לגמרי רואה את מה שאתה אומר. מבין את זה לחלוטין. איך בן אדם שממש מרגיש שאף אחד לא צריך אותו כרגע בעולם, גבר, מה הוא יכול לעשות? בשביל באמת, כמו שאתה אמרת, לבנות את הנחיצות הזאת מהעולם, תבנה משהו שאתה עומד עליו בגאווה ונותן ממנו. קודם כל, let's face it, בואו, תראה, אני המשכתי את המסע,
את מסע החיפוש שלי, כי איפה שהייתי לא עבד. אם היה עובד, לא הייתי ממשיך את החיפוש. אם היה עובד לי בבודהיזם, אם היה עובד לי בסלביות, אם היה עובד לי בשחקן, אם היה עובד לי בכבוד, אם היה עובד לי ברוקסטאר, הזיין התל אביבי המגניב שהולך עם הסקטבורד ברחוב, לא הייתי ממשיך לחפש. ואם לא הייתי ממשיך לחפש, אז לא הייתי יושב פה. אני פה כי אני המשכתי את החיפוש. ועד שלא פתחתי בצורה נכונה את הספרות היהודית, והתחלתי באמת לפשפש בתוך הספרייה שלי. אגב, אני רוצה לחזור קצת למה שדיברנו בהתחלה, שדיברנו על האנטומיה של נפש ונשמה. אז מהמם להיות בניו אייג', בהודים ובהעצמה ובפימפום הזה של העצמה והתפתחות רוחנית, אבל כל עוד היא לא מבינה את המבנה שלי, היא לא יכולה לעזור לי. אני רוצה לצלול לעומק דבריך ברשותך, רק אני אשמח, האם בעצם בפשטות של זה, אתה אומר, השלב הראשון עבור גבר בסיטואציה הזאת, זה ללכת למקורות היהודיים? זה קודם כל, לא, זה קודם כל להודות שזה לא עובד. ולהנכיח את החוסר, להסכים לשהות רגע, זה לא עובד לי. זה אחד. ואז לשאול שאלות, להמשיך להישאר בתוך השאלה. דרך אגב, אפשר גם להיות בזוגיות ולהרגיש את הדברים האלה. נכון, כי... גם גברים בזוגיות שמקשיבים יכולים להרגיש בדיוק את מה שתיארת עכשיו. את מה? את מה? תדייק לי. שאני למעשה עדיין בחוסר, אני לא באמת מרגיש שאני... שמע, אני קמתי בלילה 4 פעמים לעשות בקבוק. הלילה האחרון. ודאי שזה פחות נוח מלישון שינה רצופה, נכון? נכון. כל פעם שקמתי, אשתי גם ביקשה ממני מים, או לעשות משהו. ישנתי בלילה בטמפרטורה שהיא לא הטמפרטורה שאני אוהב. היה לי חם. גם אני אוהב להקפיד אחרינו. אתמול בשעה 9 בערב, חזרתי הביתה, היה לי יום מאוד מאוד ארוך. הכנתי שקשוקה לאשתי, לא הייתי רעב. לא רציתי אותה גם. הכנתי. ניקיתי את המטבח, עשיתי מדיח, שטפתי בקבוקים, ממש לא היה בא לי על זה. הייתי עייף, רציתי להתקלח וללכת לישון. ראיתי פרק בסדרה שפחות אני אוהב. היום קמתי בבוקר, הרגשתי גבר, הרגשתי מלך. גם אתמול, גם בתוך הלילה. אז מה אתה אומר? נשמע שהפלטפורמה הזאת היא בעצם החתונה, הנישואים. זה מה שאני מבין מתשובתך. ויש בנו עוד מקור כוח שכל התרבות מלמדת אותנו לקדש אותו. יש בנו עוד איזה נפש, כל מה שמדברים נפש, שמלמדים אותנו, בוא תלמד איך להשקיט את ההצקה. תרווה את זה. אתה מכיר את זה שאומרים, המרעיבו מסביעו, מסביעו מרעיבו? בוודאי. הם מתכוונים למיניות, איבר קטן לו לאדם, המרעיבו מסביעו, מסביעו מרביעו. שמלמדים אותנו שהפוך, דווקא אתה רוצה להרגיע את זה, אל תיתן לזה. אתה רוצה להסביע, אל תאכל. אתה רוצה להרעיב, תאכל. החוקיות עובדת הפוך. אז אני חוזר לשאלה שלך. אותו גבר שמקשיב, הוא אומר, אני בסיטואציה הזאת בדיוק, מה אני יכול לעשות? אותו גבר שמחפש לצאת מזה, ימצא דווקא בהימנעות, אני חסיד של הימנעות. תוכנית 12 הצעדים, היא בעצם מלמד אותנו איך להימנע. מה הרווח שבלהימנע? שהחיפוש, הצורך בשקט, הצורך במשמעות, הצורך בתשובה, הוא צורך שהוא לא יניח לנו. אבל כל עוד אנחנו מוצאים לו איזושהי תשובה מסוימת, אז אנחנו מרגיעים אותו אפילו אם לכמה רגעים. אנחנו לא נשאר בתוך השאלה אם אנחנו הרגענו אותה. אני אומר, בוא, אל תרגיע את השאלה. לא בדרך הזאת. עכשיו, אם אני בהימנעות מהשימוש שלי, מהניתוק שלי, אז מה יקרה? אני אהיה מחובר למה שחסר לי, אני אמשיך לשמוע את מה שחסר לי. אבל אני אומר, אוקיי, רגע, אתה יודע, זה כמו שנגיד, מאוד הטריד אותי,
איך נרגעים בלי שחטה או דרינק? איך סוגרים יום? יום ארוך עכשיו של עבודה ועניינים, איך סוגרים יום? או יום, אתה יודע, שירו עליך מאיראן לצורך העניין. כן. ובאמת זה הטריד אותי, כאילו, מה עושים? וברוך השם, שילמתי הרבה מחירים על אלכוהול וכאלה בחיים שלי, והחלטתי שאני מפסיק עם זה. שאני עושה תשובה אמיתית על הדבר הזה, ושאני מפסיק. אז מצד אחד, הרגשתי טוב מזה שאני מפסיק לעשות נזק למערכת. מצד שני, חזרתי לאותה נקודה שבה הרגשתי רע, אותה נקודה שיצאתי לדרך. כאילו, הבורא אומר לך, תקשיב, אתה לא רוצה להתמודד עם זה עכשיו? סבבה, אין בעיה. כמה זמן גרייס אתה רוצה? שנה, שנתיים, 3, ככה ג'וינטים, להסתובב בתל אביב, וכל מיני שימושים חיצוניים, אתה רוצה כבוד, כסף, בחורות, עניינים, ליצור איזה דימוי עצמי שככה תתעורר איתו בבוקר והוא יסיע אותך, סבבה, כך. אבל בסוף, זה המשחק פה. המשחק הוא משחק שמאפשר לך לדלג שלבים, בלי לנצח אותם. אבל לנצח את המשחק בסוף, אי אפשר. אתה תצטרך לחזור לאותם שלבים שדילגת. אייסי טאוור. כן, בדיוק. אפשר לדלג שלב, לא בא לך לשלב הזה. אין לך עצבים. יאללה, דלג שלב. שלב חדש, איזה כיף פה. אבל אתה לא תצליח לנצח את המשחק. ודווקא הימנעות מכל השימוש שלנו, היא הביתה בתחת הכי משמעותית שאנחנו יכולים למצוא כדי באמת להתחתן. כי אני אומר לעצמי, אני נשאר חסר. אני מסכים להישאר חסר. אני מסכים לסבול. כדי לסבול צריך לסבול יותר. כשאנשים מספרים לי שהם סובלים, אני יודע שהם בכיוון. יופי. אני מאחל להם לא להפסיק את הסבל, לסבול יותר. לסבול את הסבל הבלתי נסבל. סבל כזה שמחייב אותך לפתרון אמיתי. אז שני דברים ברשותך. אחד, אני אשמח להוריד את זה לקרקע, זה דברים מדהימים שאתה אומר. אני ממש מרגיש שאני בקרקע. לא, עוד יותר? עוד יותר, לרמה פרקטית, מחר מה אני עושה, אני לא מבין. זה דבר אחד. דבר שני, הסיפור פה עם הפסיכולוג מאוד מדבר אותו דבר. עם מה שבעצם אתה עברת, עם השבתות, ובעצם נשמע לי דומה גם שהוא אמר לך למעשה הסבל טוב. אתה יודע, המטפל שאני מדבר עליו, אז הוא מומחה בטיפול במכורים, אוקיי? ואני כזה הגעתי כמו איזה דוגמן של תוכנית 12 הצעדים, לא, אני נקי כבר 8 שנים, אני לא שתיתי שלוק יין, לא בירה, ג'וינט, כלום, ובאמת הייתי בטוח שאני עושה עבודה רוחנית אמיתית גם בניקיון שלי. כי בסוף ההסכמה שלי להיות נקי, זה ההסכמה שלי לפגוש את המציאות, לפגוש את עצמי, לפגוש את הילד שאני, לפגוש את החרדות שלי, את הפחדים שלי, את הדימוי העצמי הבעייתי שלי. ואז רק מתוך זה שאני פוגש את האמת, אני יכול לעבוד עליה. ולא להתנתק ממנה. אני לא עובד על עצמי בזה שאני לא מרגיש את עצמי, בזה שאני מנותק מעצמי, אלא בזה שאני מפתח ומוצא כלים אמיתיים חדשים כדי לעבוד על זה. ולהתחיל עם מנעויות, זה קודם כל לדון לזכות את הרווקות שלך. קודם כל להתבונן ולזהות ולהבין במה אתה עושה שימוש, מה השימוש שלך. אני עובד עם מכורים שהם בחיים לא שתו שלוק מאלכוהול או לא ישנו ג'וינט. כן. התמכרות זה תנועה בנפש, זה מחלה רוחנית. זה בהכרח בא ביחד לדעתך? מה? אם אני לא נמצא בזוגיות, חתונה, דברים בסגנון, כנראה יש לי בעיה שקשורה לעולם ההתמכרויות, ואני צריך ללמוד הימנעות. לרוב כן, זה גם הרבה פעמים, אתה יודע, קודם כל זה הכל יושב על הפחד של האנשים, ואת זה אני חוקר מול כל אחד שאני מדבר איתו, ממה הוא מפחד, איזה תפיסת עולם יש לו, ואתה יודע, כואב הלב, כי אנשים משלמים מחירים מאוד מאוד כבדים, בשביל להגן על הפחדים שלהם. ובסוף, כשקופצים את הבנג'י, אז כמו בבנג'י, שאני עומד למעלה, ואני אומר, אימא'לה, הכי מפחיד בעולם, אבל כשאני קופץ, אז מה קורה אז? כולם צועקים, וואו. מופקד לאדם כוח
להתמודד רק בשעת ההתמודדות עצמה. למה זה ככה? כדי שהקפיצה למים היא תהיה מבוססת על אמונה. כדי שאני אצרף את הבורא לתוך הדבר הזה שאני עושה. אם היה לי את מלוא הביטחון לפני שאני עושה פעולה, אז לא הייתה נדרשת אמונה. הייתי בטוח שזה, כאילו, יש לי את הכל. אם אני יוצא לקניות עם 100 שקל בכיס, ואני יודע שאני צריך דברים ב100 שקל, אני לא צריך שאלוהים יעזור לי בסופר, שה100 שקל יספיקו. כן. וככה, אתה יודע, זה גם, הרבה אני גם מדבר על ריצה, ומשתמש במטאפורות מעולם הריצה, שכשאני שוכב במיטה, והשעון מעורר מצלצל, ואני צריך לקום לרוץ, זה נראה לי הדבר הכי סיוט בעולם. מה מקים אותי מהמיטה? וכשאני מתחיל מתוך ה-20 קילומטר שיש לי לרוץ עכשיו, ב6 בבוקר, בקילומטר הראשון בא לי למות, בא לי לחזור למיטה, אני מרגיש שזה הדבר הכי טעות שאני עושה. ובקילומטר ה7 אני כבר רוקד בשדות ובוכה מרוב אושר על איזה מזל ואיזה אסירות תודה שאני פה. אז למה לא גילו לי את האורות שאני ארגיש בקילומטר 7? למה לא גילו לי אותם בשעון מעורר שצלצל 20 דקות קודם? כי ביקשו ממני בעצם למצוא כוחות של אמונה שלמצוא זה עליי לעשות. גילוי האמונה באדם זה האחריות שלי, זה מפעל החיים שלי. אני תמיד כאילו קינאתי, ועדיין אני מקנא באנשים בעלי אמונה גדולה יותר משלי. אבל זה לא מצב נתון, זה לא שרירותי, זה לא לך יש אמונה 2, לי יש אמונה 6. זהו, ככה נולדנו. לא. אפשר לעבוד על זה. להוא יש אמונה 20, כי הוא אמונה, הוא מתאמן באמונה שלו. איפה הוא מתאמן? פה, בתוך מגרש המשחקים. אז גם ללא אמונה, שלא משנה מה יהיה בתוך הזוגיות, בתוך החתונה, אלו התנאים המדויקים, המושלמים בשבילי ובשבילה, כדי לעשות את ההתפתחות שלנו. בגלל זה הבשורות הטובות באנשים שמתגרשים, זה שהם שמו קץ לייסורים שכרגע הם חווים. הבשורות הלא טובות, זה שאם לא יעשו עבודה אמיתית של הזדכחות על המידות שלהם, על תפיסת העולם שלהם, על מה שהם מחפשים ומצפים מהעולם, אז זה יחזור. התפקיד הוא אותו תפקיד, הוא כל פעם יגולם על ידי שחקנים אחרים במציאות. אז אם אני לא אכתוב תפקיד אחר בתוכי, אז זה לא משנה, אז עכשיו הבת זוג הזאת תגרום לי, תראה גם פרספקטיבה של שנים, בגלל זה אני יותר אוהב אנשים, שקל יותר להסביר את זה לאנשים, כזה נגיד מעל גיל 30, שכבר יש להם פרספקטיבה שמבוססת על יותר אירועים זוגיים בחיים שלהם, לראות... ממש בגיל 40 הגעת לה... כן, אני התחתנתי בגיל 40, כן. אבל קל מאוד למטפל שנפגשתי איתו בגיל 38, להראות לי את הקשר של איך אותה הרגשה, אותו תסכול, אותה מצוקה, אותו קושי שלי מול נשים, מול בנות זוג שהיו לי, חוזר על עצמו. אז מה הסיכוי? איך אפשר להסביר את זה אם אני לא בעצם מתייחס לזה שהמורכבות הפנימית, הרגשית, המנטלית, הפסיכולוגית שלי, אם אני לא עובד עליה, אז היא תישאר אותו דבר, פשוט כל הזמן יש שיקוף אחר מבחוץ. על ה-X במשוואה שלי נשאר ה-X במשוואה שלי. אז עכשיו נוגה מאיישת אותו, או סיוון, או שירן, או... אני משתדל רק לתת שמות לא של לקסיות אמיתיות, כי אשתי תקשיב לפודקאסט הזה. זה מתקשר ל... משפט אחרון, אתה יודע מה הגאולה? הגאולה האמיתית, שהיא האינדיקציה לזה שעשיתי באמת עבודה, ולא רק עבודה של אני מרגיש רוחני, ואני מרגיש טוב עם עצמי, היא כשאנחנו מוצאים פיוס אמיתי, וצריבה של פרשנות חדשה על טראומות הילדות שלנו, אז אנחנו כמו סוגרים את התפקיד הזה בתוכנו. הוא לא פתוח לליהוק יותר. אשתי, היא לא לוחצת לי על הפצע הזה. כי הפצע הוא כבר... אני לא מאמין, אגב, שאפשר לעבוד על הפצע לגמרי, אבל אפשר כן לפגוש אותו פחות, ובעוצמה פחות.
וואו, אתה יכול להרחיב על זה בבקשה? יש לי כאילו מלא שאלות על מה שאמרת לפני, אבל זה ממש... אתה יודע שבאופן לא מדויק, לא מודע, אבל ממש ממש מדויק, אנחנו כל הזמן נימשך למי שנוגע לנו בפצע. מה זה הפצע הזה? ואם אתה יכול גם להסביר על עצמך. כל אחד והפצעים שלו, בעיקר פצעים שנוצרו מהדינמיקה במערכת היחסים שלו מול הדמות המשמעותית המחנכת שלו. כן. אמא, אבא, אחים גדולים, מורים בבית ספר. זה למעשה אותו X במשוואה? כן, זה ה-X. ה-X במשוואה הוא הפצע. בדיוק, נגיד בפצע שלי אני יכול להרגיש שלא רואים אותי. מה זה אומר אוקיי. בדיוק באתי לשאול, מה זה אומר שהיא... אני בא משם, אני בא מזה שאני מרגיש שלא מספיק רגישים אליי. אז היא יודעת להתנהג איתך באופן אז כל הזמן אני אחווה, שוב ושוב, מקרים אובייקטיביים, שאני ידע גם להסביר לך אותם, למה, הנה, אתה רואה, לא הייתם רגישים אליי. אז אם אני כל הזמן משנה את החוויה שלי, את הקושי שלי מזה שלא רגישים אליי, דרך זה שאני עובד על ה-X החיצוני, על הגירוי שבא מבחוץ, שכאילו הוא עשה לי את זה, ולא אומר, רגע, זה כל פעם, אתה כל פעם תחזור ותרגיש את זה שוב ושוב, כי זה קיים בך. זה בכלל לא קשור לצד השני. כן, אתה יכול לתת את הדוגמה שלכם, אם זה בסדר, שאני שואל. כן, שפתאום, נגיד, אני לא מרגיש עם אשתי שהיא לא רגישה אליי. עכשיו, השאלה היא, האם באמת מצאתי את אשתי, הבן אדם הכי רגיש אליי עלי אדמות? לא. הצורך שלי, הפצע שלי, לזה שלא רגישים אליי, הוא מקום שעשיתי עליו עבודה. אני כבר לא בא כל כך מדמם. אני לא בא כל כך נצרך. האם אבל עשיתם גם עבודה משותפת? לא. אז זה בא ממך בעצם שהיא ככה. אני בכלל לא, אני משתדל, לא לשנות את ההרגשה שלי, לא לשפר את ההרגשה דרך זה שאני משפר את האובייקט החיצוני שעומד מולי. מה שנקרא, אני מסובב את המצלמה פנימה. נהפוך הוא. וההפך גם, נהפוך הוא גם אומר, תודה לשליח. כן. תודה לשליח, הרי שבא שליח עם דואר רשום, אני לא רב עם השליח. אני אפילו מציע לו כוס מים. הוא מסכן, הוא בסך הכל שליח, בא בחום על הטוסטוס להביא לי את המכתב מבית המשפט. אם יש משהו במערכת ששוב ושוב מייצרת אותה תקלה, צריך לבדוק מה קורה בתוך המערכת. לגמרי. אתה בהתחלה נגעת ואז זה גם גואל אותנו מלהיות כל כך אובססיביים, כן. לדיוק הבלתי אפשרי של הבת זוג שלנו. אנשים כאילו כל כך מתאמצים. איך בחרדים מתחתנים אחרי 3 פגישות, 5 פגישות, 10 פגישות? אני התחתנתי, אני אחרי חודש עם אשתי קניתי את הבת. אז על בסיס מה, אני מטורף? אני לא בן אדם מטורף. אשתי מטורפת? ממש לא. מה, התאהבנו איזו התאהבות שלא הרגשתי לפני זה בחיים שלי? גם לא. אז מה כן? 3 דברים. קודם כל, הדבר הכי חזק שהיה לי איתה, שמהר מאוד זיהיתי, שיש משהו בדיבור בינינו, שהוא יודע להכיל מורכבות. קשר שהלגיטימציה שלו, היא המסוגלות של שני הצדדים, לעוף ולהתרגש ולחוות איזה אורות מטורפים, אין להם סיכוי. כי הם בעצם לא, הם אונסים את המערכת האנושית, והם לומדים שהם במקום, זו תוצאה של כמה אנחנו מסוגלים לעוף ולהתרגש ביחד. בחייאת, איזה מציאות, זו מציאות שזה מעניין אותה בכלל. מה שמתלהט מהר, מתלקח מהר. כן, או בסוף כאילו הרגעים הכי טובים בזוגיות, בחתונה, הם רגעים. המציאות מורכבת מאיזה שגרה שבה אנחנו בתוך המוסך. אנחנו חיים בתוך המוסך. אז זה הדבר הראשון. אמרת 3 דברים. זה הדבר הראשון. הדבר הראשון שזה בעצם לבחור עם מי אתה רב טוב. מישהו לריב איתו, לא מישהו לעוף איתו. הדבר הראשון עוד לפני זה, בחרדים קוראים לזה מציאת חן, אנחנו נקרא לזה משיכה. כן, בסוף זה סיפור רומנטי. סיפור שצריך להישאר על, אתה יודע, על תנאי אבולוציוני להמשכיות. אז כן, אז משיכה, צריך לשכב 200 פעם
או 5 שנים של זוגיות כדי לזהות משיכה, ובכל מצב ובכל תנאי לא. אנחנו אפילו מזהים משיכה בלי לגעת. אז אני לא מציע לאנשים שרגילים לגעת, לא לגעת. כמו שאני לא מציע לאנשים, יש לי גם הרבה מתאמנים שומרי נגיעה, אז אני גם תישארו כמו שאתם. מי שרגיל בשמירת נגיעה, אז שימשיך לשמור נגיעה, כי אם פתאום הוא יתחיל לשכב עם כל דייט שהוא יוצא אליו, אז זה גם מייצר אינדיקציה מעוותת בשבילו. משיכה זה גם דבר אבל מתעתע, הוא עלול גם להשתנות. בטח כשגדלים. משיכה תמיד משתנה, כי היא עוד פלטפורמה, הפלטפורמה המינית בזוגיות, היא עוד מקום שבו אנחנו ממשיכים לתקשר ולקיים את מה שקורה בינינו, האנשים בחיים. וכמה אנשים עדים לזה שהם התחילו במשיכה מטורפת שהתחרבנה לגמרי, מול כמה כאלה שהתחילו במשיכה ממוצעת, והמשיכה היא תוצאה של כבוד. היא תוצאה של מה אתה מביא לתוך הדבר. השאלה שהחרדי שואל, זה מה, הנקודת מוצא שאיתה הוא קם בבוקר, זה מה אני צריך לתת פה, כדי שזה יעבוד. ואצלנו, כאילו, בהגדרה של חילוני, אז השאלה היא, מה הדבר צריך לתת לי, כדי שאני אבחר בו, כדי שאני ארצה אותו. ואז כל הזמן האינדיקציה שלי היא מה אני מקבל. מה אני מקבל תוצאה של אני ארצה בזה או לא ארצה בזה. או שהשאלה צריכה להיות הפוכה, היא מה מתאפשר לי לתת פה. האהבה היא תוצאה של נתינה, בגלל זה אנשים כל כך אוהבים את הכלב שלהם, כי הם רק נותנים לו כל היום. הוא גם המון נותן להם, דווקא דוגמה... אוקיי. לא? אני פחות רואה את זה. אני פשוט, סתם, זה ספציפי מאוד, אבל תמיד אומרים שכלב וחתול זה בדיוק ההפכים בהקשר הזה. חתול נורא תיתנו לי, וכלב נורא נותן אהבה. אבל זה נורא ספציפי. אתה אמרת בעצם 3 דברים שגרמו לך להימשך לאשתך. לבחור באשתך. וחזון, אוקיי? חזון, מה... כי אם בסוף שנינו שותפים אדמיניסטרטיביים למערכת אולי הכי מורכבת שיכולה להיות, תחשוב כמה דרמטית ההחלטה עם מי להתחתן. בסוף אתה מחליט עם מי תלך לישון כל לילה, עם מי תטוס לחול את רוב הטיסות שלך, עם מי תהיה שותף 50-50 בכל החלטה שנוגעת בגידול הילדים שלך. לגמרי. אז אז את זה כן מאוד כדאי לברר בשלב הדייטים. עכשיו, דייטים שהם אובססיביים להיות כאלה מושלמים ורומנטיים ומרגשים, הם לא משאירים מקום לשאלות כאלה, כי אלה שאלות סחיות, אלה שאלות שכאילו מחבות את הרומנטיקה. בואו נדבר על גידול ילדים, באיזה, דתי, לא דתי, באיזה בית ספר, באיזה עיר, באיזה זה, את רוצה מושב, אני רוצה עיר, ומה עם כסף, ומה עם... מי רוצה לדבר על זה בדייט? שדייט הוא השימוש שלי, הוא הניתוק שלי, הוא התעופה שלי. באנו לעשות שימוש אחד על התחת של השנייה, אנחנו קוראים לזה דייט, אורזים את זה בתוך רצון לחתונה, אבל באנו לעשות פה שימוש. בגלל זה דייטים צריכים להיות, סליחה, הכי פשוטים. בחרדים כל הלא מסכימים בדייט, למה? שלא חלילה יתרגשו ולא מהדבר עצמו. קולה. אז בטח כאילו דייטים בארוחות ערב, כאילו, אוקיי, אז זה כן צריך להיות בווייב גם קצת רומנטי, אבל בואו נייצר צורה שמאפשרת למרחב הזה של דייט, לשאול שאלות על חזון, שאלות על לייפסטייל. אז ברשותך, מרכיב עכשיו שמתווסף, שאני מניח שלהרבה אנשים גם לא ברור, עניין המשיכה אליי. זה גם מחזיר אותנו להתחלה, שבעצם אמרת שבעצם לסובב את המצלמה והכל, העבודה הפנימית היא העיקר, להתעסק במוצר שהוא אני למעשה, לעשות לעצמי קופי, כמו שאתה אמרת. אז אני אשמח שגם את זה תרחיב בעצם איך עושים, וגם העניין של מה שדיברנו הרגע, שבעצם לתת את ה... זה מתחבר לעניין גם של השחקן. לא יקרה כלום, אם לתקופה יהיה לנו פחות נוח בחיים. כדי להפסיק לסבול, צריך לסבול יותר. כדי למצוא רצון, צריך למצוא את החוסר. צריך לחיות בחוסר.
אנשים לא חיים את החיסרון שלהם. הם שואפים כל הזמן להיות מלאים כאינדיבידואלים, להיות אקזמפלר כזה, להיות לא חסר לי כלום. אם לא חסר לך כלום, אוקיי, אז good job. יש לך הכל, אתה פיקס לבד. אז כתוצאה מזה גם לא תחפש שום דבר. אז דווקא כדי באמת למצוא, תראה, בן אדם שבא לראיון עבודה שאין לו מה לאכול, בוא נגיד שהוא יהיה יותר קרוב להסכים לתנאים של הג'וב כדי לקבל אותו. כשאנחנו כל כך מלאים בהתפתחות האישית שלנו, כל כך מלאים בעצמנו, כל כך מסופקים, כל כך רבועים, כל כך כאילו הגעתי. עזוב שזה לא באמת, אבל הגעתי. אז למה שאני ארצה עכשיו להכניס איזה גבר או אישה לתוך הסיפור הזה? אנשים ממש כאילו מייצרים כל מיני איזה קומבינות שבהם הם מפריטים גם את הדברים שאפשר היה להשיג רק מזוגיות. אז אוקיי, מין יש לי מפה, משם, כל מיני שיתופי פעולה מיניים מבוססים, תנאים של כבוד לפי הסטנדרט של שני הצדדים שמאפשרים לזה לקרות. מה שנקרא חברים עם ערך מוסף. ועוד, גם אם לא נעצור את זה, אם לא נהיה השליחים שמבינים את הפוטנציאל הטבעי הזה שלנו, את הנפש הבהמית הזאת שלנו, שרק רוצה להרוויח לעצמה ונוחות, וואלה, אני מודאג מזה שעוד 10 שנים בכלל לא התחתנו. כל העניין יהיה כמו של זוגות גייז או חד-הוריים שהם, בסדר, אותם אני מבין, אתה יודע, אבל של הסכמים על ילדים. הסכמים, יהיו מלא עורכי דין של יחסי משפחה, עסקאות. גברים, נשים עושים עסקאות על חינוך ילדים, גידול ילדים משותפים, ומתבוססים, טובעים בתוך הנוחות הזאת שלנו. אתה באמת חושש מזה? כן, אני באמת חושש מזה. כי אנשים מתחילים לבשר איזו בשורה שקרית, זוהרת, נוצצת, עוטפים את הקקה בלקה של בונה, זה אשכרה יכול לעבוד. מהר מאוד היום אנשים חוזרים לתוך הרווקות מהנישואים. לגמרי. אני מטפל במלווה זוגות וכאלה שאתה אומר, בונה, הם אחרי חודשיים, שקצת לא עבד, הם מתגרשים. הקלות שבה מתגרשים, ברור לראות אותה ליחס, אתה יודע, ביחס לדורות הקודמים. בדור של ההורים שלנו, מה זה להתגרש? זה כאילו, אתה יודע, בסדר, אבל זה באמת אחרי וואו, כמה ניסו להציל את זה. היום אנחנו בעולם שאנחנו חשופים כל כך הרבה למודלים נוצצים, מוצלחים של חיים, שהאינדיקציה שלנו, שהמצב שלנו מול התצוגה הזאת החיצונית, הוא מהר מאוד מביא שורה תחתונה שאומרים, בוא'נה, אני חרה לי. כולם במיקונוס, וכולם עם ריבועים בבטן, וכולם עפים על החיים שלהם, ואוכלים סשימי, ורק אני נדפק. אני רוצה לבעוט בהכל, ולחזור לשם. אבל ברבנות, בשנייה שיוצאים אחרי הגירושים, עושים וילון מספר 3, היא פתח, ורואים שם את הדחליל, שעושים פיו, עבדו עלינו. כן. עבדו עלינו. אני יכול לשאול ברשותך? אני ממש אוהב את זה שאתה כאילו מוריד אותי, כאילו לתוך, אתה כאילו מחייב אותי לצופים, וזה בראשם של מעולה. הצופים, אחי. כי אני יכול, אתה יודע, לטוס לתאילנד. לגמרי, זה תפקידי בכוח, מה שנקרא. אלוף. אז אוקיי, אז השאלות שנשארו לי פתוחות מתוך הדברים שממש דיברנו עכשיו, שאני אשמח שכזה נתקוף. בעצם, אנשים שמקשיבים, והם לא מרגישים, אולי זה גם נכון, אולי זה לא, שנמשכים אליהם. הם, אתה יודע, יש המון גברים כאלה, שמסתובבים בעולם, גם נשים, המון, ואתה יודע, שמישהו יסתכל עליי בכלל, אף אחד לא מסתכל עליהם. האם לדעתך הם באותו פוזיציה של, כי החרדים, הדוגמה שנתת של שידוך, פותר את הדבר הזה. לחילונים את זה אין. אז זה דבר ראשון, בוא ניגש לזה, ויש לי עוד גם מספר שאלות שפתוחות עדיין. שמע, אני יכול לענות לך תשובה מאוד גדולה על זה, אני יכול לענות תשובה מאוד תכלסית. וואלה, עשינו ממיניות יותר מדי. אני חושב
אתה יודע, אם נסתכל על תפקיד המיניות ביהדות, ועל ההגדרה מתי לעשות ומתי לא לעשות, כל הריקוד הזה של נידה, כל התנועה הזוגית המדהימה הזאת, שבעצם מגבילה את הביטוי המיני בינינו. ואז מה מתאפשר? איזה שיח אחר מתאפשר לנו דווקא מתוך ההגבלה? איזה חיבור אחר מתאפשר לנו? ושוב, היום, אתה יודע, היהדות היא כל כך, היא הפוך מהכיוון שהעולם מדבר אליו. כאילו, העולם מדבר לכמה שיותר נפש בהמית, כמה שיותר לפרוץ גבולות, כמה שיותר חופש. איך מוקי אומר, מה זה חופש בכלל, אם לא ניצחון האדם על עצמו? אני יכול רק להבהיר רק דבר קטן בשאלה שלי, אני לאו דווקא התכוונתי למיניות, במשיכה. במשיכה. משיכה, הכוונה שמישהו אתה יודע, אז תדע לך שזה גם לא מקרי, כי נגיד באיזשהו שלב, אני מבקש מאנשים שאני עושה איתם תהליך, להראות לי את היסטוריית החיפוש שלהם בטינדר או באפליקציות. ותשמע, זה לא מדע מדויק, כן, ואני לא אלוהים, אבל אתה רואה כמה פעמים שאנשים מחפשים מתוך אופציות שהם בוודאי ידחו אותם. המשיכה שלנו לתחייה היא משיכה שבעצם משחזרת חוויית תחייה ילדית שאנחנו כולנו עברנו בה. כדי שנעבוד עליה. אז כשאומרים אין לי אופציות להתחתן איתם, זה נכון. כל האופציות, אנשים בכוונה נמשכים לאופציות שהם רוצים את מה שבדימוי העצמי ישרת אותם, והם מונעים מבחירת בן זוג שמהדיר אותם, משדרג את המיתוג שלהם, ולא מתוך מישהו שבאמת מתאים להם, שבאמת מתאים במה? בחזון, איך אתה רוצה לחיות? במשיכה, אנשים כאילו, בסוף כאילו צחק את כל החוקים, זה לא כזה מסובך, אתה יודע. אתה אומר, מי שחושב שלא נמשכים אליו, לא מסתכל לכיוון הנכון. נכון, כי כן, וזו באמת גאולה אמיתית לבן אדם לקלוט את הדבר הזה. כי כל האופציות שהן האופציות האמיתיות שלו, אלה האופציות שלך. לא רוצה, הוא לא רוצה. הוא רוצה את זה שם. לגמרי. את מה שלא רוצה. אז חיים שלמים, שנים רבות, אנשים כאילו נתקעים על לא מבטרים, על אני רוצה דווקא את זה שלא רוצה אותי. אבל אני אגיד לך כן רק משהו נתון, באמת נגעת באפליקציית היכרויות, אז יש שם באמת מחקר שמראה שכ-70% בערך מנשים, לא, סליחה, 90% מנשים נמשכות ל-10% מהגברים. זאת אומרת, לפי מה הפניות שנשים עושות בפועל באפליקציות, ניתן לראות שכ-90% מהגברים לא נמצאים בסקאלה של ימינה. זאת אומרת, אין שם הרבה רצון להתפשר. תגיד, לעומת זאת, גברים מתפשרים כביכול יותר מוכנים פחות נכון, כי אני חושב שזה לא פייר לנסות להגדיר, בגלל זה המחקרים כאלה, נגיד, הם לא מחקרים שאני מתחבר אליהם, כי אנחנו גם יכולים לראות במציאות הרבה פעמים חיבורים בין גברים לנשים שהם תמוהים לנו מצד האישה. לגמרי. המערכת המשיכתית, הנשית, היא מערכת שהיא בעצם עוברת צינורות הרבה יותר רגישים ומורכבים מאיתנו. זהו, זה מה שאני חשבתי שאתה תגיד בתשובה שלך. כן, גבר הוא בסוף, אתה יודע, ציצי תחת, זה כאילו לא כזה מסובך. אבל אפשר להימשך אליך בלי שאתה תראה יותר מדי טוב, זה מה שבעצם אתה אומר. לא אני אייצג את כל הנשים שבקלות יגידו כמה המשיכה שלהם, זה לא בכלל, תשאל את רוב הנשים, גבר עם ריבועים או עם בטן קטנה, לא עושים מזה כזה סיפור אצל אישה. כי באמת, אם היא מחוברת לנקביות שלה, אז היא מסכימה להיות מקבלת.
ואם היא מסכימה להיות מקבלת מהזכר, אז היא בעצם מזהה, הנקביות שלה מזהה זכר שהוא משפיע, שהוא מוביל, שהוא חזק, שהוא מנהיג, שהוא רוצה לתת, שהוא לא בריכוז עצמי, שהוא בהתגברות על עצמו. אז אני יכול לקרקע רגע את וזה התשובה? מושך. זהו, כי בעצם נתת פה שני דברים. אחד, בעצם, עצם זה שאתה מסתכל על האפשרויות שאתה לא יכול להשיג, זה בעיה מספר א', זאת אומרת, תסתכל יותר נכון על המציאות ותקבל את מקומך באופן שיהיה גאולתי אפילו, אתה אומר. מצד שני, אבל אפשר לעבוד על כוח המשיכה של עצמך. כן, אבל תראה, זה גם נורא נורא קשה, מאוד מאוד קשה לאנשים לקבל את מה שנקרא, מה שמתאים להם, ולא מה שהם רוצים. בדיוק ראיתי את הסבתא בזגורי אימפריה, אומרת, תקשיב, אומרת לה באוטובוס שם, שהן נוסעות לקברי צדיקים, בחורה שהיא בסדר, בסדר גמור, היא רוצה מישהו שהוא מצוין, מצוין מאוד, היא צריכה, היא בסדר גמור, צריכה בסדר גמור. לגמרי. זה אכזרי, וזה מתסכל נורא גם להגדיר דברים ככה, ואני בעצמי לא אוהב להגדיר דברים ככה, אבל, כי בסוף זה באמת, זה יותר מורכב מזה. אבל גם אולי עשינו ממיניות אינדיקציה שהיא קצת יותר מדי, לגמרי. אינדיקציה זה שאנחנו במקום או לא במקום. אתה מכיר את ג'ורדן פיטרסון? לא. אחד ההוגי דעות המובילים של דורנו, פסיכולוג כזה קנדי מדהים. וואו, שלח לי אותו. חייב, אני מניח שהרבה, כן, ישמחו שתקשיב לו. העניין הוא שיש לו ממש הסתכלות ספציפית על הדבר הזה, שהוא אומר שלגברים בשלב ילדי, שמעתי אותך אומר משהו דומה, נתקע במוח איזשהו אימג' של תמונה של אישה שהם תופסים כאיזשהו אידיאל divine feminine, כזה, הנקביות כזאת היא קדושה, נשגבת. ואז הם פשוט מחפשים את זה כמו מין השתקפות כזאת שנמצאת תמיד מולם, כמו, הוא קורא לזה לרדוף אחרי טינקרבל בפורנו. זה בעצם מחפשים את התמונה הזאת כל הזמן, ואז הם מנסים להלביש אותה על כל אישה שהם פוגשים, אבל היא בחיים לא תהיה הדבר הזה, והפורנו רק עושה את זה עוד ועוד ועוד יותר רחוק ממה שאתה יכול להשיג. שמע, אם אתה רוצה לדבר על פורנו, אז תזמין אותי לעוד פרק, כי יש לי להגיד בזה, אתה יודע, דברים אינסופיים. באמת זה עניין, אני חושב שפורנו היום הוא אולי השימוש הכי נפוץ. שימוש, ניתוק. הקלות שבה אנחנו, אתה יודע, פעם כשהייתי ילד, אז היו לי קלפים. של בחורות ערומות. אני מבין, שהייתי מחביא מתחת למיטה, זה היה, אתה יודע, וידאו, עכשיו לך תראה שההורים לו בבית, היא כזה קלטת וידאו. היום הקלות שבה אנחנו יכולים לעבור אני באיזה חוויה, בפחד, באיזה הלקאה, באיזה דימוי עצמי נמוך, באיזה ריקנות, בדידות, שנאה עצמית, המעבר, האפשרות לעצור את זה, היא כל כך נגישה, שנדירים האנשים שיכולים לעמוד בזה. בגלל זה אצלי אני חסום. אתה יודע, הכל חסום אצלי מפורנו, הטלפון, המחשב, הבית, הכל חסימה כזאת רצינית מאוד. הדמות בחזרות, אם כן, היא כזאת, היא מבוססת. תשמע, בסוף אתה יודע, היא לא, כי כאילו נכתבה בלי קשר אליי בכלל, אבל אתה יודע, אנחנו... ואני בא מזה, בטח, ברור. אבל אוקיי. אני בא מהרצון, ההתפתחות הרוחנית הכי גדולה שעשיתי ועושה, היא ההסכמה להישאר במה שיש. כן. בלי לברוח ובלי להפסיק את החוויה הפנימית שלי. ורק משם, גם משם הצלחתי להתחתן מתוך הימנעות, מתוך להגיד, אני מסכים לסבול. אני מסכים להכיר בסבל, שהשיא של זה היה שאני עושה קידוש לבד, ואני מסתכל על השולחן עם המפה הלבנה והסלטים והחלה, ואני בן 40, ואני קולט שאני לא בכיוון, שאני מכור לעצמי, שאני מכור להנאות, שאני מכור לריגושים, שאני מכור לדימוי עצמי. נשאר כזה פתוח. כי תראה, אתה יודע, גם כמטפל בקליניקה, אז אני מהר מאוד מתווך את זה לאנשים שלא יצפו שאני אעזור להם להרגיש טוב. אני לא המטפל הלאבר הזה שכאילו
איזה כיף הוא נותן לי, אני לא מרצה את הצד השני, ואני לא מתחנף לצד השני. כן. ואני, אתה יודע, כן, טיפול זה כואב, כי בסוף מצאנו כל כך הרבה הרגלים ושימושים, שמנתקים אותנו, שאנחנו משלמים עליהם מחיר, ושהם תוקעים את החיים שלנו מלהתקדם. שהם תוקעים את האבולוציה האמיתית, הרוחנית, שאנחנו צריכים להתקדם לתוכה, של ניסויים. כן. ואנחנו עושים כל כך הרבה פעולות, שגורמים לנו להרגיש טוב. ואם אנחנו מרגישים טוב, אז אנחנו לא מחפשים שינוי. אם אנחנו לא מחפשים שינוי, אין לנו באמת רווחיות בלהתחתן. כן. כי הבשורות הכי רעות, זה שאנחנו מצליחים להגיע למצב שאנחנו טוב לנו. אני עושה מה שאני רוצה, יש לי את השקט שלי, יש לי את התנאים שלי, אני גר איפה שבא לי, הבית שלי, כמו שאני רוצה, הכל אני. ורק בהימנעות מתוך, אז אני הייתי ככה, החיים שלי היו מלאים, הרגשתי שטוב לי. הרגשתי שכאילו הכל יחסית סבבה, יש רגעים בבית כנסת, בשבת, וזה שאני מקבל כזה פצצה של, פתאום אני רואה את החברים שלי עם הילדים, את האחיינים שלי, ואני אומר, אחי, אתה לא בכיוון, כאילו, מה איתך? מה אתה עושה? אתה עדיין באותו סרט של גיל 20. גם בבוקר יוצא לרוץ, הולך לזה, הולך לעבודה, צילומים, דינר, חברים, בסדר, אתה חוזר בתשובה ושומר שבת ועושה דברים כאילו של התפתחות, אבל מערכת ההפעלה מבוססת על אותם דברים חיצוניים שאתה ממשיך להשתמש בהם. אתה ממשיך לרוץ אחרי המשכך כאבים. כל החיים אתה בתוך המשכך כאבים. עכשיו, באיזשהו שלב צריך להגיד, יאללה, פאק לאדוויל, אני לא לוקח אותו יותר, ואני מסכים להרגיש את מה שיש. ולפתור את זה, אז צריך לעשות ניתוח, בואו נעשה ניתוח. אז ניתוח זה לא כיף, אף אחד לא כיף לו שחותכים אותו ותופרים אותו. זה מה שאתה עברת. כן, זה מה שאני עברתי, והשיא של זה היה, שגם השבתות הקשות שלי כרווק, שומר שבת, זה שבתות קשות, אז עשיתי שימוש בחזרה בתשובה. עשיתי שימוש בחבורה. שנפגשים ועושים ביחד ושירים, והפכנו את הרווקות לפסטיבל. פסטיבל הרווקים שומרי השבת. שגם עוד יותר, אם אני עושה בזה שימוש, אז אני גם מבין שכשאני אתחתן, אני לא יכול לבוא לשבתות האלה. כי אני כאילו כבר נשוי עם ילד, וזה כבר לא בשבילי. אני לא הקהל יעד של זה. והשיא היה שהתחלתי לעשות שבתות לבד. אתה שב ותפגוש את הפאקינג מציאות שלך. שאני מסתכל על שולחן השבת, הערוך, שאני עם ג'ל בפוני ולבוש חולצה לבנה, חזרתי מבית הכנסת, והשאלה איפה אשתי ואיפה הילדים שלי, וגבר של מי אני, ובעל של מי אני, ואיך אני לבד פה בעצבות הזאת, ההדבקה לקיר שאני הרגשתי שם, החרדה שאני הורדתי את הכוס קידוש וישבתי והייתי בהתקף חרדה מזה, היא זרזה משמעותית את המסוגלות שלי להתחתן. המסוגלות להתחתן היא לא כמו שמציעים לנו היום, אתה תהיה שלם עם עצמך, יהיה לך הכל, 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 את תהיה הכל, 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 ואז בוא ננסה שהכל, הכל הזה שלא חסר לו כלום, והכל, הכל הזה שלך שלא חסר לו כלום, בוא נמצא איזשהו אינטרס שישכנע אותם לפרק את כל הטוב הזה, ולנסות עכשיו לחבר אותו לחברה אחרת. חברות מתמזגות שיש להם אינטרס, שחסר להם משהו. נכון. זה היה התשובה שלי לשאלה שלך בהתחלה, לפני שהמצלמות נדלקו, למה אני וזוגתי לא מתחתנים. אמרתי לך שבעצם כל אחד צריך עדיין למצוא את עצמו. תיזהר, אתה לא יכול למצוא את עצמך. מעניין ממש. אני לא יכול למצוא את עצמי. עכשיו, אני באמת זכותי להגיד משפטים כאלה, כי לקח לי 40 שנה עבדתי בזה. תחשוב, עוד 10 שנים אחריך. 10 שנים פעילות רוחנית, לא שהייתי אתה יודע, בחיפוש, בהתפתחות, בשאלת שאלות, 200 פעם הייתי בהודו, בסיני, בסדנאות, בפסטיבלים, בלימודי בודהיזם, ורק על הנפש, נפש, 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 שהעמיקו עוד יותר את הבעיה שלי. אמרו לי, אני בכיוון משמע שקט לי, נעים לי, שלם לי. מדויק לי. מדויק לי. וואלה, זה לא, אין מדויק. זה לא צריך להיות מדויק. מה בנוגע לחוויה של בתוך הזוגיות כבר? ובעצם, כי גם בתוכה, מה אתה חושב שהסיבה העיקרית למערכות יחסים שלא מתפקדות טוב? יכולות שנים, אני מכיר הרבה זוגות, אתה יודע, 50 שנה אפשר להיות בתוך זוגיות. נשארים בתוך התפיסה הזאת, פשוט בתוך זוגיות. זוגיות זה לא, כי אם זו הגישה שלנו,
עדיף שנשאר רווקים. אם הגישה היא מה יוצא לי מזה, ומה אני מרוויח, והכל סביב הדיוק שלי והנוחות שלי, עדיף להישאר רווק. יש לך הרבה יותר סיכוי להצליח בזה, מאשר בזוגיות. ואז אם הזוגיות כל הזמן היא מתאימה לי או לא מתאימה לי, היא בעצם משרתת אותי או לא, ההגדרה שלי היא מאוד ספציפית, הציפייה שלי מתוך הפורמט הזוגי לצד השני היא מאוד מאוד ספציפית. אתה יודע, כשאני בריבים שלי עם אשתי, בהתחלה, אז היא כל הזמן הייתה ניבלת מהריב, כי היא באה מעולם שמבחינתה, אם לא טוב לך, ואתה עכשיו מדבר על דברים שהם פחות טובים בקשר, אז אתה בטח תרצה ללכת. ואני כזה מהר מאוד אמרתי לה, שומעת? אין לי פרד, כאילו. עזוב שכאילו, אני כל הזמן צוחק עם אשתי, שאני ממנה לא מתגרש בחיים, כי האחים שלה וההורים שלה זה אנשים שאני הכי בעולם, הם חברים שלי, אז כאילו, אתה יודע, בשביל אלי וזה, אני בחיים לא מתגרש, אבל... כן, אבל אתה אומר לה, זה בסך הכל ריב. זה לא עכשיו... או לא בסך הכל, או תקופה. בסדר, הכל טוב. לא נפרדים, כי אני פה, יש לי מפעל חיים. איזה יופי. את המפעל חיים שלי. אפשר לקרקע, ואני אשמח שתרחיב את זה, אבל תפקידי פה באמת להוריד את זה לפשטות, לסלוגנים. אז האם אפשר להגיד שלמעשה, אם אתם נמצאים בזוגיות שנים, ארוכה, ואתם לא טוב בה, תסובבו את המצלמה החוצה, מה אני יכול לתת? כי אתה מתעסק במה אתה מקבל או לא מקבל. זה מה שאני שמעתי בתשובתך. נכון. אני כאן על מנת להשפיע, על מנת לתת, על מנת להשתנות. לא על מנת לקבל. זה כמו שבחדר כושר אני לא כועס על אני לא שואף למשקולות כמה שיותר קלות. כי אני מבין שמתוך ההתנגדות אני מתפתח. אנחנו לא מתפתחים מנוחות, משקט, מהגענו. אנחנו מתפתחים מתוך הקפות, מתוך הפיצוצים, מתוך המורכבות, מתוך הקושי. משם אני מתפתח. עכשיו, אם אני מסכים לפגוש בנוכחות של הקושי בחיים שלי, בלי להיות בשימוש שמנתק אותי מזה, אז פה בדיוק ההתפתחות. במה? בזה המציאות מאלצת אותי למצוא בי איכות אמיתית שתשפר את החוויה הפנימית שלי. יאללה, אז בואו כזה נתכוונן לסיכום, נחזור רגע לזה ונסיים. אז אוקיי, אני רק פשוט, הדבר שאני עדיין הייתי רוצה להבין, כי הנושא שלם, שוב, נגענו בכמה דברים שיכולו להיות פה עוד פודקאסט שלם נוסף, אבל עניין נגעת סביב דייטים, נגעת בזה, שצריך לעשות את זה בעצם פשוט, אבל יש גם את המרכיב של תפקידו, של הזכר, תפקידה של הגבר והאישה בתוך המערכת יחסים, וגם בתוך זוגיות עצמה. רציתי שיהיה לנו זמן להתעסק ממש בעולם הזה של תפקיד הזכר והגבר במשפחה, ואישה במשפחה, ודברים בסגנון, ואולי גם מתוך עולם הדייטים, אבל תתייחס לזה איך שאתה... כן, אתה יודע, בכלל אפשר לראות היום שיש עיוות גדול בצורה בין זכרים ונקבות, כי באמת בכולנו יש... גם בזכר וגם בנקבה יש צד זכרי וצד נקבי. זאת אומרת, גם אני כזכר יש לי צד נקבי וצד זכרי. הצד הנקבי שלי הוא הצד המקבל, והזכרי שלי הוא הצד המשפיע. כל אחד, למה יש? בזה, כי אני מקבל מהבורא, אז אני צריך להיות נקבי, אני מקבל מהמטפל שלי, אני מקבל מההורים שלי. אז כן, יש בי צד נקבי, וצד זכרי, שבו אני צריך להיות המשפיע, להעביר לאשתי, להעביר לילדים, להעביר לעולם. וכאילו כל מהפכת הפמיניזם, שוביניזם, עשתה עוול גדול מאוד בזה, כי מבחינה מיתוגית הם מאדרים איזו הצלחה נקבית להיות מאוד זכרית. ואז בעצם כמו גם, אתה יודע, גם מנגנון הגנתי, הישרדותי של אנשים היום להיות מאוד זכריות. עכשיו, גבר זכרי, שמאוזן בזכריות שלו, שפוגש אישה זכרית, אתה יודע מה הוא חווה? מה? היא לא צריכה אותי. כן. אם את לא צריכה אותי, אני מת. זה מה שבעצם השוביניזם חינך אותן, להיות צריכות את עצמן. ואישה זכרית שמזהה גבר נקבי, הגבר הנקבי הוא בנקביות, אז פה העיוות. כי הגבר הנקבי שמזהה אישה זכרית, זה גם מתאים. זה מתאים מעוות, אבל זה מתאים. כי הנה, היא זכרית, הוא נקבי,
זה יתאים. צריך זכר ונקבה במערכת יחסים. כן, בכלל בעולם, ב-BPM של הקיום עצמו. כן. תנועה זכרית ותנועה נקבית. אז רק אם אתה יכול להשלים את מה שאמרת. קחי את הז'קט שלי, קחי. כן. מה המחיר? לי יהיה קר, לא משנה. צריכים אותי. צריכים אותי. אני מתבקש להשפיע, אני מתבקש לתת. והתנועה, וגם, נגיד, אני יום שלישי, ימי שלישי, זה יום שאני לא משפיע, אני רק מקבל. אני בלימודים, אני לומד באילמה, תורת הנפש, וכזה, כל יום שלישי, לא מקבל מטופלים בקליניקה, כלום, כאילו אני בבחינת מקבל, מקשיב לפודקאסטים, קורא ספרים, רק מתפנק, רק מקבל. אני נקבי ביום שלישי. מבין? שאר הזמן אני זכרי. אז מה העיר אותי בלילה? באושר, שצריכים אותי. עכשיו, אם אשתי הייתה אומרת לי, תישן חיים שלי, נסיך יפה שלי, תישן, אל תקום, אני אעשה הכל. אני אזרוק את הזבל גם, ואני אביא פרנסה, ואני אגדל את הילד, ואני הכל יעשה. איזו אישה טובה, בואנה, איזו אלופה, נותנת לי פינוקים של החיים. הייתי מת. אשתי צריכה אותי, היא נקבית, אני הזכר של הנקביות הזאת. אז גם כל אחד צריך עם עצמו לבדוק שהוא גם בחינת מקבל וגם בחינת משפיע. נשים, אתן מסכימות לקבל? אתן מסכימות לקבל? כי אם אני מסכימה לקבל, אני חשופה. אני בעצם מודה שאני צריכה ממך. אין דבר מושך. אם אני חסרה ממך, אז אתה גם יכול לא לתת לי. כן. ואז אתה יכול בעצם לפגוע בי, בגלל זה השורש של העיוות הזכרי והנקבי הוא הגנתי, שהאישה לא רוצה שנדפוק אותה, שכאילו לא תיתן לה בסוף את מה אז היא הופכת להיות זכרית, לא צריכה ממך כלום, נשמה. כל טוב, אני יכולה לבד. צודקת, את באמת יכולה לבד. הניתוח הצליח, אבל החולה מת. אז מה זה עוזר? את חייבת אותי. תסכים. אני חייב שתהי חייבת אותי. את חייבת להיות חייבת אותי. בשבילך. אני זכר, כי אני חייב את התנועת נפש הזאת בעצמי. אני חייב לקיים את הפונקציה הזאת בי. בגלל זה אושר היום הוא תוצאה של נתינה, ולא של לקבל לעצמי. כן. ה-New Age דפק אותנו, אחי. לגמרי. דפק אותנו. הוא לא מתחשב במערכת, הוא לא מבין אותה. לגמרי. יכולנו עוד שעתיים, אבל... כן, בדיוק. אתה איש עסוק, ונחזיר אותך להסתכל. מה זה כיף, אחי. גם לי, ממש. ממש. ממש שמח שבאת, תודה תודה רבה. הרגשתי שאתה מכוון, שאתה שם. איזה גבר. משתדל מאוד. תודה רבה לך. תודה. מה אמרתי לך? אתה רואה? מה אמרתי לך? ברוך השם, רק המים. בדיוק.